הם הביאו את הדין פה, יפה מאוד, סוליד מאוד של לידוק. וואי וואי, תום הולך על זה, תום הולך על זה! מה? אוו שי, אחי זה סטייטמנט סופר רציני. חבר'ה, אני חושב שיש לנו פה משחק. הוא יצא כל כך חמיד שהוא בחר לעשות את הבחירה דרך הנייד, דרך הנייד. והיה לו דרך מופעל והוא עדיין הלך דרך הנייד, אמר אני לוקח את הקרב הזה, חבר'ה. תנו לי להראות מה אני שווה, וזה היה אחלה פליי מצידו שהשתלם לו מאוד. עכשיו, הוא כנראה גם הרגיש בטיימינג שהם לא יצפו שהוא יהיה לפני הנייד. זה ממש ממש מעניין, בקאט זה שלנו פה מוריד את הקיל האחרון על קינג סטאר, וול פלייד, אחי. הם חייבים ממש לבדוק את הקורנר פיזית, ותראה את בריץ' לקח כבר את כל השאוור, ואם יש פה פייק, הוא עוד הם קיבלו כל מהר מה-IGL לעשות רוטיישן, בוא נראה איך זה ילך, אבל הפריץ' מודע, הוא עושה את אותו פליי והוא פרץ פעמיים, יש לו את הפלנק השנה, אבל בינתיים הרי צריך להתמודד עם זה, אף אחד לא יבדוק את הבריץ', הבריץ'! שלא יראה בראשון, שלא יראה בראשון, שלא יראה בראשון. מורי אחד מוציא סטן, האם יישאר בחיים או ילך אובר פיק? איי איי איי, סאפי מדביק לו זה טאפ לפנים. אלו מאמין, יואו, חבר'ה, אני אעשה לו קומצ'יק בחינם אחי, אין סיכוי, אתם לא יורים בראשון שם בחיים, ג'ט, אוקיי, הם יוצאים בשורט, הם לא יוצאים בשורט, זה סקאם של החיים. אוי, לידור להלך גרידי והפיק, תום, תזכור שהם התחילו רק עם שריפים, יצא כל מה-IGL לפרוץ לבי, והסייפר בול עזב אותנו. NBA קליר. הפליי של ונקיו, האם הוא יצליח לעצור את הפוש המטורף הזה? טוב, גם סקאי אולט יודעים עליו, הוא יכין בסייט, הם נכנסו. מוציא פלוש לסיטי, אבל הם לא יפיקו. יהיה חתיכת ריטי קשה לעשות, יש פה גם ברימולט. תום, בוא נראה איך זה ילך. יואו, זה שלהם, אחי. ונקיו יוצא ראשון, אבל רואים אותו מהאוקה. אומייגאד. חתיכת אינטס. אומייגאד, במיצד הוא לא יצפה לו, הוא טיפה לו. ונקיו מוריד אחד. סאפי מת. יואו. אומייגאד, אחי, הם עושים קלינאפ. וול פלייד. אוו שיט. עדיין מינאבל, עדיין מינאבל, הוא גם מוריד אחד עם האולט. האם הוא לא יחטיא את הליינאפ, תום? אני חושב שזה המשחק שלו. אומייגאד, אה, עכשיו תהיו מת. אומייגאד. אחי, זה נראה כאילו הגופה שלו עפה. אם עושה פה את האחד על שלוש הזה, תום, הזמן מתקתק, הזמן מתקתק. זה לא נשמע כאילו יש לו זמן, הוא חייב לעשות חצי, אם לא, הוא מבטל, הוא מביא פה אחד על שלוש, תום. אחי, זה פעם ראשונה שהוא מביא קלאץ', לא? פעם שנייה, אה, לא, פעם, זה... אה, ברימה שני עשה את זה ברעף הראשון, וואו. אחי. מה? וואו, זה באמת מטורף, אחי. וואו. אבל שים לב, אבל תום, שהפעם בריץ' מוותר על השאבר, אולי הוא מנסה לעשות לא את אותו דבר כל פעם. אני רואה פה ארבע מן, ארבע מן לשאבר, אני לא יודע אם זה טוב בביינד, במיוחד כשאף אחד לא הולך לשורט, אפילו דרך מאוד מיוחד יהיה פה. קצת קשה לצאת מהפוזישן הזה לטעמי. לא נראה איך זה ילך, יצא גם הברי מולי. כן, הוא מוריד פה אחד, נתיימס. נתיימס מוריד את השני, קיל מאוד חשוב. האם הוא תופס גם את הבריץ' ו... האם הוא קיל שלישי אחלה ספרי? בוא נראה לידור עושה פה את הטרייד, וואי וואי. סייפר בל... יודעים על הסייפר. וואו, בוא נראה. טוב, אם הוא לא עושה את הקלאס הזה, הם הולכים הביתה ו... איי איי איי, למרות שקיו הלך ביג, אנחנו רואים שהם הצליחו לחפר על זה, ולידוק באמת היה מסיב, לא רק בראונד הזה, במשחק הזה בכללי. וול פלייד לקבוצות. וואו, אחי, היה לנו משחק מטורף. אהבתי גם שהם שינו את הסגנון שהם, נכון, הם שינו את הסגנון שלהם, זה היה מאוד יפה. זוכרים את ג'ט? יש לנו פה את ג'ט שהיא על אופ עם גן בדי של רדיאנט, לא כי אני רוצה לקחת לה את הסקין הזה, אבל בוא נראה אם היא תשיג פה את הפיק האגרסיב ב-A-Main, ב-B-Main. אז אנחנו רואים שהיא לא רואה אף אחד, ושימו לב איך כל הקבוצה עושה רוטציה, אבל בעצם האטאק הזה פורצים את המידל ועושים ספליט בי לא צפוי מהמיד. הם הורידו את אומן על האנטי הזה עם נשקים מאוד חלשים, מה אני רואה, הם עשו פה פורס וטקטיקה מאוד מעניין, סייפר מוריד פה שתיים על הפלי הזה ועשו לו את הטרייד, הנועם נכנס פה עם הטרייד הזה, ועכשיו הם צריכים להחליט אם לעשות קומיט או לחזור אחורה. אומן נשאר כאן עם גקו, ויש לנו פה את ספלינטר שינסה להביא את הראונד הזה. בוא נראה, תראו איזה צורה אגרסיבית שלו. גקו לא מודע לסאונד, מה? איך הוא לא שמע אותו, אחי? ויש פה 1v1 עם האומן, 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 איזה מספר הוא, אין לדעת? 6, 8 בקייבורד, חברים? מה אתה חושב שאומן יביא את זה? רגע, מה? תשמע, אין לי מושג כרגע, זה נראה שיש לו את האדוונצ'ר, אדוונטג', כי הוא יודע בעצם איפה הג'ט, אבל תום, אם הוא לא הביא את זה, הם ייכנסו לממש דיכאון קצת במנטל, הם חייבים לקחת את הראונד הזה בשביל שהמשחק הזה יהיה הרבה יותר מאוזן, זה נראה כאילו הוא יודע איפה הג'ט, אבל הדלת סגורה. הוא לוקח את הבום והולך לידי. זוכר מה אמרת אתמול על ספרי, אחי? הוא שם ספרי! אוקיי, אוקיי, אוקיי. בוא נראה איך האומן ישחק את זה, הוא יודע שלג'ט יש אאו-אפ, אבל מצד שני יש לו גם נייפים.
איך אתה, מה אתה היית עושה אם היית אומן, טוב? וואי, שים לב שהוא שמר עדיין את הפלש, יש לו פלש לשחק איתו, אני לא זוכר איזה מספר אומן ברגע שנמצא אותו, אני אתכן, אבל ספלינטר פשוט הגיע בשיפט, אומן משום מה בחר לצאת בטיימינג מאוד רנדומלי מהסמוק, אני לא בטוח מה הוא חשב, אבל אני לא חושב שזה היה הפלאה הנכון שלו. נכון, הג'ט, בוא נה, היה ראונד הזוי, איך גקו לא שמע אותו, נכון שהוא דחף אותו בכלל? זהו, אני באמת הייתי מבולבל יותר מהגקו אפילו, אני אגיד לך את האמת, אני רואה שיוצא פה עוד פעם טקטיקל טיימאוט. אנחנו רואים פה שגקו משחק את זה ריטייק, והם יבחרו לשחק ביחד עם היוטיליטי שלהם ריטייק. אומן הולך לאלבו כאן, ואנחנו רואים שהם מתגבשים, כל הדפנדרס ביחד מחכים לסמוקים האלה. אבל האנימיז פשוט שמו את הסמוק של וייפר ועשו להם דיליי. חבר'ה, הגקו אולט חזר, הוא נכנס פה והוא לא הביא סטאון לדפנדר, זה החמצה של האולטי, אבל ספלינטר ובונקי פה עם דאבל גיל מאוד מאוד חשוב בריטייק. האם האטאקר הזה יוכלו לשחק איזה ויאקר פה בדיפולט מאחורי הסמוק, מוציא את הווינגמן הזה? יש לנו פה גם הספמות שמנסות לעשות דיליי, אנחנו רואים פה את הגקו גם כמעט מביא את השחקה ויאקר מהצד השני, פשוט מוריד את רואי כאן. והנועם משחק זמן מהאלבו, האם הוא יביא את זה? הוא מביא אחד, הוא מביא את השני! אני לא מאמין לך שהוא הביא את שניהם, אחי. איפה הקאבר צ'ה? וואו! וואו וואו וואו, well played man, נועם, אחי, איזה ראונד! בוא נראה, תום. יהיה קונטנט ראשון, אחי, עלו עליהם, איך הם יכנסו? הם עשו את הטריפ הראשון, ספלינטר עם הדש, יש לי את הסייט, הוא קיבל טאג מהקאמרה. וייפר מוביל אחד. בוא נראה, תום, 5-4 ריטיק לטובתם. מזל שהנועם נשאר בחיים, אחרת זה לא היה נראה טוב. וואו. כן, אנחנו ממש רואים סייפר פה משחק את זה ריטיק. יש פה חילוף קיל אחד. בי קיל של הדפנדר. הם כרגע עושים את הריטיק החשוב הזה. באונטי יוצא עם הפלאץ' הזה מוריד 3. מה אני רואה? צ'יט, מה? זה היה קרייזי, זה היה באמת קרייזי. דאבל פלאש, אם אני לא טועה, ראיתי גם אומן פלאש וגם גקו פלאש, תום, שזה היה וואו. אחרי, וואו, אחי, באמת שזה היה ריטייק, אחד הקלינים שראינו. מה? מה? נראה שהם ממש משחקים פה על אזור המידל, יוצא אומן סמוק והאולטי של הרייז יוצא כאן בלינק, הוא מחטיא איתו בגלל האומן טיפי המאוד חכם הזה. הרייז מקבל פלאש, ספלינטר מוריד אותו, ממשיכים פה הטרייד עם ויאקר במידל. ספלינטר מוריד פה שתיים עם הנייפים, מה אני רואה, הוא הולך על השלישי, הוריד את הנועם גם, נכנס על הרביעי עם ויאקר גם יוריד עם הפועס של הטורניר, באונטי פה עם הטריידים, וראבה מסיים את העניין אחי על באונטי. ג'י ג'י בצ'אט, חבר'ה, איזה משחק היה לנו פה. ג'י ג'י בצ'אט. אני חושב בגלל שיש להם רייזול והם רוצים פשוט לשחק את זה, צ'יל. רגע, הוא לא שם להם לקילג'וי, אני לא מאמין. ריף מטורף של האמבלגולד. תראה איזה טריידים והפלנט עכשיו יורד על ידי בריץ' וייפר ברוטציה עם הקילג'וי, ועכשיו הכל תלוי באיך הם השתמשו ביוטיליטי בריטייק הזה. צ'יימבר אסור לו לתת להם את האזור הזה. כל עוד צ'יימבר מחזיק פה את הגראס, הם צ'ילינג, יש להם את כל המאפ. תראו, אחד בסייט, אחד בטרי, אחד במיין. איזה קשה זה לווייפר ולקילג'וי לעשות ריטייק. אז עכשיו כמו שתשימו לב, ויאקר לאט לאט מנקה את האזורים, מנסה לנקות את זה. הוא משתמש יפה בצורת הפיקים שלו כדי להוריד את הצ'יימבר פה, הוא יודע שהוא לא, ויש פה הנועם, הוא עשה בית להנועם, מושלם, הנועם נכנס עכשיו לסייט, מוציא את הסמוק הזה על הפאקינג טרי, הוא שם את הפייק דאפ, הבריץ' חייב לצאת, הוציא את הפלאש שלו, ואיך אתה הוריד את הפלאש, סוגי בטרייד, אחי! וואו, תום, אני חייב להגיד לך שלפני שהתחלנו את הטורניר, היה הרבה דיבורים על הנועם כשחקן מפתח. כמעט הביא את הראונד הזה וראינו את זה מצידו. יפה גדול. מאוד, הצורה שבה הוא לקח את הפיקים על הצ'מבר, הצורה שבה הוא עשה את הבט לטימי, איך הם עשו את הריטק הזה בצורה כזאת, וואו, באמת יפה לראות, אבל סך הכל עדיין, האטאקרס הצליחו לזכור את הראונד הזה, הפלש של הבריץ' שהיה במקום, רייס הייתה במקום הנכון בזמן הנכון, באמת שזה מה זה יפה לראות. וואו, טוב, הם לוקחים את הקונטרול בחזרה את מה שהם איבדו לצ'מבר יש שוואפ. איזה שוט! אוקיי, 1v1, תום, הולך להיות פה קרב מוחות מטורף, השאלה אם הוא יודע שהוא מלך. שאלה אם הוא יודע שהוא הולך לעשות לו פלנק, כן הוא מודע, הוא שם פה טראפ. מעניין איך... אני אגיד לך... כן, תשמע, מה שראיתי פה זה ממש טריידים באזור הסי-לונג, והדפנדרס לא הצליחו כל כך לנצל בצורה נכונה את היוטיליטי שלהם, ומספיק להביא פה פייטים. אני חושב שהם ממש זרקו הרבה אדוונטג' והפסידו פה, כי עכשיו יש הרבה יתרון לצ'יימבר, אבל הבעיה היחידה היא שאין לו בכלל אינפו על קילג'וי, אז מבחינתו קילג'וי יכולה להיות בכל מקום. כל מה שצ'יימבר צריך לעשות עכשיו זה לשים את הפלנט ולמצוא פוזישן מאוד מאוד חשוב. שים לב איזה טיימינג מטורף, תום. מוריד את הטראפ בגלל שהוא מטמין, והוא עלה להזדמנות הזאת בשביל לחצות. יפה ממש ממש. יפה מאוד שלא ריוויאקר והצ'יימבר קלולס.
יפה מאוד, היה פה 200 IQ. וואו, ממש יפה, באמת, היה פה יתרון לצ'מבר, ואחרי זה פשוט ויאקר החזיר את זה בצורה כל כך... הלו את הפיישנט, תום, להישאר מאחורה, לחכות שהצ'מבר, לראות שהוא לא עושה רוטיישן בחזרה דרך הספאונד, לחכות שהוא יתקדם, הוא שמע שהוא שם פה את הטראפ, לחכות, לתת לו להטמין את הפיישנט הזה, אנחנו רצינו לראות. יש פה סטרט, שים לב, יוצאים עם פלש, וואו, האם הם יבדקו את גילד או שלא? הוא יוכל אולי להביא פה ראונד, 1, 2, 3, הוא רואה 4, עכשיו זה לא המקום לוויף, הוא יוציא 2, אבל השאלה אם זה יספיק. בוא נראה איך הריטק ילך. הוא הביא את כל האינפורמציה מעל ומעבר, הוא יכל להביא את השלישי, זה היה מאוד קשה, אבל וואלה 2 זה לא שבי בכלל. עכשיו באמת יש לנו פה את הקילג'ויל שיביא להם עוד יותר זמן על הפוסט פלנט. זה ממש ממש יהיה פיין לאטאקר, זה יבזבז להם המון זמן, אז זה אומר שבריטק הם יצטרכו לפעול עם היוטיל שלהם ממש מהר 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 מהר. אני חייב להגיד לך שזה נראה קשה בשביל שני הקבוצות, אבל הנה הסטן יוצא. שישמן צריך לבדוק את המקומות היטב היטב, כי אין מקום לפאשלות. אץ' מוריד 2, יש את האולט וג'י ג'י. וואו, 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 חבר'ה. ג'י ג'י, שתי הקבוצות נלחמו כמו שצריך.